גירף שמנצנץ. הופה. הופה. עדיף לצלם לזה. לא, תדליק אחד מהשני. תרים זיקוק אחד ותדליק אותו עם הזיקוק השני. את לא רוצה להרוס את ה... תצלם וזהו. זה עולה לאוויר או מה? לא, לא. זה נשאר ככה? נייד. לא היית מוסיף כמול. יפה. תעשו אותו זה על האש. מזל טוב ללולי. מזל טוב. המלאך מסתכל. זה ההמשך של אימא. אצל אימא. זה היה צריך להיות אצל אימא. גם אצל אימא. כן. אסור להדליק את זה בפנים, מסתדר, רק בחוץ. כן. למדת את זה בדרך הרעה?